לי ישחק. דין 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 מדין דין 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 לילה לילה אלקלה בלינה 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 קפוצ'ינה. טוב, אז חברים, כאן ליאן. בעוד סרטון אתם. לוקה, חמודה שלי. לוקה. אמא, מה את עושה ללוקה? אפצ'י. מי שאפצ'י? התינוקת. פאפה למה היו פלם פלם היו פלם פה כל המשפחה עכשיו בחצר. מאמי תן לי להיות איתך יא קמצן. ביי, אני הולכת. מי נשאר שם עם התינוקת? אני לא יודעת.